ושוב חזרנו אליכם, דודי לוין, מדיה ישראל. להזכירכם, נמצא איתנו היום איציק רוזנברג, שהוא ממייסדי המותג וחברת MDJ, שהיא חברה לגאדג'טים מיוחדים שיעזרו לכם בחיים. אני ממש מוקסם ומודם. שלום לכם שוב, אני רוצה להראות לכם עכשיו את המקרן הזהיר ביותר שיש, 268 גרם המשקל שלו, והוא המקרן האינטראקטיבי היחיד שיש בעולם. ולמה? קודם כל הוא מגיע עם מערכת אנדרואיד, כמו שאתם רואים פה על הצג, הוא מגיע עם מערכת אנדרואיד בנויה 4.42, מה שאומר שאני יכול להשתמש במקרן הזה היום ללא צורך להתחבר אליו עם מחשב נייד, ללא צורך להתחבר אליו עם דיסק און קי, מכיוון שיש לו אנדרואיד ויש לו וי-פיי והוא מסוגל לקלוט את כל מה שיש כמו בסמארטפון רגיל. פשוט אני יכול להוריד את זה לדרופבוקס, את כל המצגות שלי, או לגוגל דרייב, את כל הסרטים שלי, את כל התמונות שלי, ופשוט להציג אותם. אז גם הוא קטן, גם הוא לא שוקל הרבה, וגם הוא חכם, אבל החוכמה הכי גדולה שלו היא בעזרת העט הזאת המיוחדת. שימו לב, העט הזאת היא פשוט מאוד יודעת לדבר עם המקרן, ושימו לב מה קורה כשאני מגיע, אני פשוט יכול להזיז את הכל. כל המסך שלי פשוט מתעורר לחיים. אני פשוט מפעיל את המסך, כאילו שאני מפעיל את הטלפון שלי. למשל, אני רוצה להיכנס למיילים, אני פשוט מאוד נוגע במיילים, ואז מה שקורה, אני פשוט רואה את המיילים שלי, ואני יכול לדפדף במיילים שלי. אני יכול להיכנס למייל, ואז אני מקבל את המייל שלי, ייקח לו עוד שנייה לעלות, ואז אם אני רוצה להשיב למישהו, אני פשוט לוחץ, כמו שאני לוחץ בכל טלפון, ועולה לי מקלדת. ואז אני יכול פשוט לרשום עם המקלדת ולהציג. החלטתי שאני רוצה לצאת החוצה, אני יוצא החוצה. עכשיו אמרנו, בגלל שהעת היא עת מיוחדת, אני לא חייב לגעת, אני יכול גם לגעת במסך, ואז אני מקבל פעולה מסוימת, ואני יכול גם רק לבוא בעזרת הצל. למשל, אני מכוון פה את הבית, נגעתי פה מרחוק, והפעלתי את זה. למשל, אם אני רוצה לעשות קצת כיף לילדים, או לכל מיני חברים, אני יכול להגיע, אני מוריד פשוט אפליקציה מיוחדת, ואז יש אפליקציות כאלה שאפשר להוריד אותן מגוגל פליי ואין בעיה. אני פשוט מחליט שאני רוצה לעשות paint, create, ואז אני מקבל מסך לבן עם אפשרות לצבעים. אני פשוט, אתם רואים שבעזרת הצל אני פשוט מפעיל את זה. אני יכול לבוא ולגעת פה, אוקיי? זה יכול לעבוד. אבל אני רוצה להראות לכם שבעזרת הצל אני פשוט מפעיל את זה. ואז אני בוחר פה צבע, למשל בחרתי את הצבע האדום, ואז אני פשוט כותב פה מה שאני רוצה, אני מצייר. אני רוצה לרשום, נגיד דודי, אז אני רושם פה דודי, פשוט, אוקיי? זה בא לי הפוך, אני רוצה להחליף צבע אחר, אני פשוט מחליף צבע אחר. אוקיי, מחליף צבע אחר, קיבלתי צהוב, ואז אני פשוט יכול לשחק עם הצהוב. ובצורה כזאת אפשר להתרשם ולעשות המון דברים. אם אני מתחבר לווי-פיי, אז כמובן יש לי בלוטות, בווי-פיי, אני יכול להתחבר ליוטיוב, אני יכול להוריד מהגוגל פליי את האפליקציות ואת כל המשחקים שאני רוצה, וברגע שאני מסיים, פשוט נשאר לי קיר לבן ריק, והכל נעלם כמו שלא היה. זה מסך זהיר, אינטראקטיבי, מיוחד של חברת TouchIt פונט אמריקאית. אני רוצה להראות לכם משהו, פטנט מדליק. תראו, מטריה זה בעייתי. אנשים בדרך כלל לא אוהבים ללכת עם מטריות, אבל מה שיש מטריה שנפתחת הפוך? אני רוצה להראות לכם מטריה שנפתחת הפוך. מטריה באנגלית זה נקרא upside down umbrella. אז שימו לב שהצורה שלה, כמובן רואים את הפנים שלה החוצה, ואת החוץ שלה בפנים. איפה היתרון שלה בא לידי ביטוי? שימו לב שאני פותח את המטריה, אני אנסה להראות לכם את זה למצלמה, שימו לב שהיא נפתחת כמו פרח הפוך. ואז אני מקבל, הבת שלה, אני לא רואה את כל הברזלים שיש בדרך כלל במטריה רגילה, גם לא בפנים וגם לא בחוץ. מאוד איכותית, הבת שלה מאוד איכותי, המוט שלה הוא עשוי מאלומיניום, ובדרך כלל מה הבעיה של מטריות? שיש רוח חזקה, היא פשוט עפה ומתקפלת. שימו לב מה שאני אעשה, כמה שאני אנער את המטריה הזאת, לא יקרה לה כלום. מאוד חזקה וקשיחה, לא יקרה לה כלום בשום רוח, בשום הוריקן. בנוסף, פטנט יפה, שימו לב שיש פה ידית בצורת C, האות C באנגלית. למה זה נועד? בדרך כלל מה קורה? שיורד גשם בחוץ ויש לנו פתאום שיחת טלפון או שאנחנו צריכים להרים דברים. מה קורה? אני פשוט מכניס את היד שלי בפנים, ואז אני יכול להחזיק את הטלפון ולדבר, ואני יכול להחזיק שקיות בידיים, וזה פטנט גאוני, כי המטריה לא עפה לי, היא פשוט תפוסה לי על היד.
אם אני רוצה לייבש אותה, אני פשוט מאוד הופך אותה בצורה כזאת, ואני פשוט מעמיד אותה על הרצפה. ואז היא נעמדת על הרצפה וכל המים נוטפים ממנה. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה דבר שמעצבן את כולם. שרוצים לצאת מהאוטו, להיכנס לאוטו, צריך לפתוח את הדלת ויורד מלא גשם. ואז עד שפותחים את המטריה ולהיזהר שהשפיצים שלה לא ייכנסו לנו בתוך העיניים, זה מה זה מעצבן את כולם. המטריה הזאת, בגלל שהיא נפתחת הפוך, אני פשוט פותח את האוטו, את הדלת של האוטו, משהו כמו איזה 10 סנטימטר, מעלה אותה למעלה, ואז שימו לב, היא נפתחת הפוך, ואז היא נפתחת מעל הדלת של האוטו. ואני יוצא יבש. וכשאני רוצה להיכנס לאוטו, אני פשוט מרים אותה, וסוגר את הדלת, ואחר כך כשאני סוגר, היא פשוט נסגרת בצורה כזאת, ברווח הקטן שהשארתי. ואז גם כל המים, הם פשוט נאספים פנימה, וכשאני סוגר אותה ומניח אותה בתוך האוטו, היא פשוט יבשה ולא מרטיבה לי את כל האוטו. פטנט מהפכני. יש בצבעים באדום, יש בתכלת, יש בשחור. טוב, אני רוצה להראות לכם היום מכשיר קריוקי, מערכת קריוקי חכמה. עכשיו, כולכם יודעים שיש בארץ קריוקי, טרנד של קריוקי בכל העולם. אבל המערכת החכמה הזאת של סינטריקס, תוצרת ארצות הברית, היא מערכת חכמה שיודעת להפוך את הקול שלכם למשהו מיוחד. בעברית אני קורא לזה, כל צרצר יכול להיות זמר. באנגלית זה נשמע קצת יותר טוב, זה everybody who can sound like a rock star. אבל אנחנו פה בארץ ואנחנו מדברים עברית. עכשיו, זה בא מהנקודה שהרבה אנשים שרים קריוקי, או לא שרים קריוקי כי הם פוחדים לשיר, כי אין להם קול יפה, או שהם פוחדים שהם לא ישמעו כמו שצריך. המערכת קריוקי הזאת היא חכמה שסינטריקס באה לפתור את כל החשש הזה. למה? המערכת הזאת היא בנויה עם קופסת אפקט מיוחדת. זאת הקופסת אפקט שלה. היא מגיעה עם 350 אפקטים בנויים שהיצרן סינטריקס קבע מראש, והיא יודעת לתקן את הקול שלנו. אם אנחנו לא נצליח להגיע גבוה, או לא יודעים לרדת נמוך, או שאנחנו בכלל לא יודעים לשיר, יש פה 350 אפקטים שהמערכת הזאת יודעת לקחת אותנו למקומות שמעולם לא הכרנו שנוכל להגיע אליהם. זה מתאים גם לאנשים שלא יודעים לשיר, וזה מתאים לאנשים שיודעים לשיר, אבל קצת מפחדים, וזה מתאים גם לזמרים מקצועיים שרוצים לעשות בבית שלהם סקיצות. עכשיו אני אמחיש למה המערכת הזאת היא חכמה. יש כאן את ההיט אפקט. אתם רואים, אני כרגע, הוא כבוי. אם אני אדבר, אני אגיד, דודי שומע, זה רגיל, זה רמקול רגיל. אם אני אשים את האפקט, שימו לי מה קורה. דודי שומע. אני כרגע פה מקוון על מוד של מקלה. אז אני נשמע כמו מקלה, אבל אני יכול לשחק עם זה, ואני יכול לעשות, למשל, אני יכול לשמע כמו ברי ווייט, מהשנות ה-60, אני יכול להגיד, hey darling, how are you? למשל, אני יכול לשמוע כמו למשל, אני תכף אקבל לכם, למשל, אני יכול לשמע כמו רובוט. עכשיו, שימו לב, אני מדבר רגיל. דודי, אתה שומע? אבל זה פשוט הופך את הקול שלי לפונקציה או למקצב שאני קבעתי פה. אז אם אני נותן למצב של מקלה, זה כאילו שיש לי הרבה מקלה. שימו לב איך זה משנה לי את הקול. עכשיו, אני אדגים את זה בשיר. מה שאני עושה, אני פשוט מחבר את האייפון, אייפד, סמסונג, מה שאני רוצה, אני מחבר אותו פה בכאן המיוחד הזה. בכאן הזה אתם רואים שיש פה רשימת שירים, אז יש כאן את כל האפקטים. אני אפעיל את זה. כמובן שזה מגיע עם הסאב המיוחד הזה, שזה נותן פה את כל האפקט של המוזיקה, את כל הסאונד. זה נקרא פארטי בנדל. זה מערכת קריוקי חכמה שיודעת גם לעשות מה שנקרא מסיבה מושלמת. עכשיו נחזור לאפקט. אני פותח פשוט את הטלפון. אני הגעתי כבר ליוטיוב, אז קיצרתי את זה, ואז אני מפעיל. אתם רואים את הטקסטים? זהו יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים, שוב תופסת. שמים לב? בלי אפקט. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, תארות לבנות נוסעות לבית ספר. בקיצור, זאת מערכת מאוד מאוד חכמה, והופכת את הטרנד של הקריוקי למשהו אחר שלא הכרתם. זה סינטריקס. דרך אגב, אני חייב להגיד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. מי שהמציא את הגיטר הירו, את המשחק מחשב טלוויזיה שהיה מאוד מאוד פופולרי בשנות ה-80 וה-90, הם אותם אלה שהמציאו את הסינטריקס הזאת. ובכן, כמו שכבר אמרתי לכם, אכן מדהים, מוצרים מדהימים.
אני חושב שהמחירים לא בשמיים, אתם תוכלו להתייעץ עם איציק גם בדרך האתר שלו, גם על ידי פנייה אישית אליו, יש את המייל שלו ויש את כל האפשרויות תקשורת באתר של חברת MDJ. יופיע לכם על המסך בסוף התוכנית הפרטים, תוכלו ליהנות מהמוצרים. אני ממליץ, אני מודעם, ואני בכלל חובב טכנולוגיות קלות ולא מסובכות שגורמות להתקדמות מסוימת בהרגשה, בתפעול, בכיף שיש לנו מהטכנולוגיה. שמחתי מאוד כאן לארח אותך בתוכנית של iMedia ישראל, להזכירכם עוד פעם, איציק רוזנברג, מנכ"ל של MDJ, אנחנו נתראה בהמשך, דודי לוין, iMedia ישראל, תודה על הצפייה.